שלום וערב טוב ליושב ראש ש"ס, המנצח הגדול רב אריה דרעי. שלום וברכה לכם, יעקב, את אבי. כן, אתה יודע, שומרים עם יושב ראש ש"ס, הרי אתה כבר הרבה זמן יושב ראש ש"ס, אבל היום יש לזה צליל קצת יותר, איך הייתי אומר, אולי מבחינתך יותר מתוק. האם אפשר לומר שזה המבחן האמיתי הגדול שלך מאז שחזרת לראשות ש"ס? אני יודע שאני מאכזב קצת, שאני לא עונה בדיוק באותו משקל של השאלה, אבל הניצחון של אתמול זה באמת ניצחון, קודם כל של המועמדים, שהם היו מועמדים ראויים, ובעיקר של מרן, מבחינתי, של מרן ורבנן, מצד אחד מרן רבנו עובדיה יוסף, שלמרות מצבו הבריאותי ולמרות כל מה שהוא עבר והניתוח הקשה, הוא השקיע את כל עצמו. אתמול אגב, לראות אותו זה היה מלך ביופיו תחזינה עיניך. אין ספק. תשמע, ואני הייתי איתו, באמת זכיתי להיות איתו ביחד בכל התקופה הקשה הזאת מאוד. והיה מדהים לראות אנשים שבכלל רחוקים לגמרי מהדת, מהמצוות, ואיך שהם יושבים על ידו ובוכים איתו ביחד ומתרגשים כל כך ומבקשים את ברכתו. תראה, אני יכול להגיד לכם בלי להיכנס לשמות, טוב, אל תאלצו אותי לספר, אבל יש לכנסת ולממשלה, היו 7 נציגים בגוף הבוחר, 2 שרים ו5 חברי כנסת, כן? אני לא אטעם, אני אומר ש5 מתוך 7 הצביעו לרב יצחק יוסף, וכנראה גם לרב לאו, לא בטוח כולם לרב לאו, לא בטוח כולם לרב לאו. עכשיו, זה נתון מדהים, אנחנו באופוזיציה, רבותיי, וזה אנשים פוליטיים, כן? כן, טוב, אתה יודע מה, אז דיברת באמת על מרן, אבל זה קטע שאתה במערכת הפוליטית הצלחת להוביל אליו. איך אתה הולך מהעמדה הזאת של אופוזיציה ומשכנע חברי כנסת, אתה לא תאמר מאיזו סיעות, נראה לי יש איזה פרשן שכתב הבוקר, להצביע בעד מועמד של ש"ס, עם כל מה שהיה כאן מסביב, והאמירות שהושמעו, והמלק, וכל התחושה הקשה שהייתה כאן. לא היה לי שום סיכוי אני לשכנע אותם. חבל, אני אומר לכם, חבל על הזמן. רק זה שמרן דיבר איתם ונפגש איתם עם 4 מתוך 5 שהצביעו, עם 1 הוא דיבר בטלפון, זה שכנע אותם. לא היה לי שום סיכוי אני לשכנע, פשוטו כמשמעו, ולא ניסיתי גם. כל התפקיד שלי, של אריאל, עטיה שעזר לי מאוד מאוד בעניין הזה, היה להביא אותם למרן, הלוגיסטיקה שבעניין, התיאומים, הלחץ, להביא, זה אחר כך העבודה כבר נעשתה מלאה. אוקיי, אז זה ברור לנו שאני צריך... ולכן, אין ברור, תראה, אין לי בו, אני לא נאיבי ואני לא... אני לא מתאמן. לא, אבל תראה, אם היה הפסד, אז מה היו אומרים? אנחנו בדיוק דיברנו על זה שבוע שעבר, שאי אפשר להגיד שהניצחון הוא של מרן, וההפסד אם הוא יהיה הוא של אריה דרעי. אז אני הכנתי את עצמי אתמול לקראת זה, לכן הייתי רגוע מאוד, עבדתי אתמול עד הסוף והייתי רגוע. לי הייתה השלמה נפשית והחלטה גם, היה לי מכתב בכיס מוכן, שאשתי היחידה שראתה אותו, שאני התכוננתי אתמול חלילה וחלילה. אם היה הפסד להגיש התפטרות, הייתי חוסך את כל המאבקים המיותרים, שאני בטוח שהיו עומדים להיות במאבקים מאוד קשים. הייתי חוסך למרן ולש"ס את כל הוויכוחים. אבל היא גוף הקשה, בוא, יש כאן הרי תרתי דסתרי. הניצחון, אתה תמיד אומר, הוא של מרן, אבל ההפסד הוא של הפוליטיקאי, ואתה הרי מסביר שממילא לא יכלתם לעשות כלום, רק מרן. אז למה שלא לומר כאילו בעדינות, חוץ מזה, שאם הניצחון של מרן, אז אולי גם ההפסד הוא לא שלך. אגב, 13 שנה לא היית כאן, ואנחנו התרגלנו שהניצחון הוא של הפוליטיקאים, ואם מפסידים נבח, אז עשינו כפי שהורונו גדולי ישראל. אתה אומר ההפך. אני אומר מה שבאמת, אני לא מנסה להתאמם או לשחק אותה ענב הידוע, אני אומר לכם בכנות גמורה, יש דברים שאני יכול להגיד, זה הצלחה, זה מאבק, זה מערך ארגונים מדהים בבחירות, דברים כאלה. אז רבותיי, זה המאבק, סך הכל 150 איש בגוף הבוחר. זה נכון, נכנסנו למערכה הזאת מאוד מאוד קשה, מבית ומחוץ, כל המאבק הגדול שהיה סביב החוק, להאריך לרבנים, לא להאריך, אני לא אכנס לכל הדילים שהיו, והכל, לצערי, הכל התרכז על הראש שלי, כן? אז אולי אנחנו נזכיר קצת, היית במצב של עד שבועיים לפני הבחירות אין לך מועמד, מולך היה מועמד הרב סתיו שלמעלה משנה, מנהל קמפיין עם תמיכה של כל הפוליטיקאים, הרב נכנס לניתוח, אתה באמת באותו רגע הערכת שאתם הולכים להפסיד? בוא, אני אומר, באופן אישי, זה הייתה אחת מהתקופות הקשות ביותר שהיו לי בחיים, ועברתי תקופות לא קלות בחיים. בכל זאת, זה התחיל כבר כמה, זה לא מעכשיו, זה התחיל כבר לפני חודשיים, ברגע שניסינו באמת ובתמים, סעדי במרומים, ומי שליווה אותי יודע באמת, שניסיתי בכל כוחי למלות את רצונו של מרן, וגם רצונו שלי, זה גם היה רצון שלי, שהחוק שהרב עמר יוכל להמשיך להיות.
עשיתי ככל יכולתי עד הרגע האחרון, עד שהתברר לנו מהכל ספק שהמשמעות של להאריך את החוק שהרב עמר יוכל להמשיך, זה פירושו שיהיה גם הרב סתיו, או סיכוי גדול שהרב סתיו ייבחר. וזה עד לפה, זה היה הקו האדום, שממנו היה קושי גדול, כיוון שלא נעים, הרב עמר הוא ידיד שלנו, ואנחנו מכבדים ומעריכים אותו, וזה היה קשה מאוד, ובפרט שאחר כך כל האשמה נפלה גם עליי, והתחלנו להיכנס להתמודדות של בחירות, שאמרת הנפילה של מרן, הניתוח בבית החולים, התחלנו עם מועמד מסוים, שאחר כך הוא הוריד את המועמדות שלו, והיה בתוך הבית מאבקים, וזה לא סוד שאח שלי הגדול, הגאון רבי יהודה דרעי, שהוא מועמד ראוי לכל הדעות, ואולי מעבר לכך, עם ניסיון אדיר ברבנות, גם הוא היה מועמד, גם זה לא יקל לי את החיים. אבל בסוף הוא הוריד, אז ברית האחים אצלכם ובמשפחת יוסף גברה על האחים בנט ולפיד, לפחות זה. טוב, אני הייתי אומר שהוא הוריד משיקולים ריאליים פוליטיים יותר מאשר ברית אחים. זה לא רק שהוריד, הוא התמסר עד אתמול, עד הרגע האחרון, הוא הלך והשכנע ועבד בכל כוחו כדי לעשות את רצון מרן. זה לא כל אחד יכול לעשות כזה דבר, באמת בגדלות נפש, הוא קידש שם שמיים אצלכם גם בתחנה, הוא דיבר והוא נתן שיעור מה זה ועשית ככל אשר יורוך. אבל זה לא הייתה תקופה קלה, זה לא תקופה קלה לעבור את הדבר הזה, כשאנחנו מתוך עמדת אופוזיציה, כשעומדים מולנו עם משרדי ממשלה ועם לחצים אדירים, ואני רוצה לומר דבר אחד, תראה, אני שומע בתקשורת כל מיני האשמות, כביכול, שהעסקנים ניצחו כאן, ולא הרבנות, אתם יודעים בדיוק למה אני מתכוון, כן? וזה מקומם אותי, תראה, אנחנו הלכנו למאבק הזה, באמת בלי שום אמצעים, בלי מטה, בלי שום דבר. אני יודע למעלה מ10 מיליון שקל, אם לא יותר, החליפו ידיים בקמפיין הזה של המועמד בבחירות של הרב סתיו. הם גם הלכו בקמפיין כמו דוגמן, עם תמונות שלו, אנחנו משתגענו אותו על זה. ברי, הבעיה שלכם הייתה, בינינו, לא הרב סתיו שהוא התמודד במגרש אחר, אבל הבעיה שלכם הייתה הרב בוארון שהריץ אותו הרב עמר, אנשים בתוך בשרה של ש"ס ופעלו נגדך גם בפנים. זה היה האתגר אמיתי, סתיו, כן סתיו, לא סתיו. לא, גם לזה נגיע, כיוון שאני שמעתי את התקשורת היום, שמעתי את התגובות שרבנים פחדו להזדהות, ושהעסקנים השתלטו על הרבנות. כנראה שאני אחד מהעסקנים הללו שהוא מתכוון עליהם. אני הייתי העסקן הכי מחוזר עד לפני 2-3 בתחנונים להיפגש איתי ביחד. אין שליח שאני מכיר בארץ שלא פנה אליי לארגן לפגישה עם הרב סתיו, בשם הרב סתיו, אז אני הייתי עד אז עסקן בסדר גמור, עד שבסוף הרב עובדיה יוסף הביע את דעתו, אמר את מה שהוא אמר. אז בואו, עם כל הכבוד, אנחנו לא השקענו אגורה אחת בכל הקמפיין הזה, ללכת, לקחת כל יחצן או כל אסטרטג שהיה, מי שהיה אתמול במלון, אני לא הייתי שם, אבל מי שהיה שם ראה את עשרות היחצנים והאנשים שעבדו כמו איזה קמפיין, כמו ארצות הברית, אתה יודע, כמו איזה מרוץ בחירות, מה זה? זה הוזנה של הרבנות, זה דרדור של הרבנות, ואחר כך לבוא ולהאשים היום, מה זה, קמפיין לבית היהודי או למפלגת יש עתיד? בוא נחזור רגע לנושא הזה של כושר השכנוע של מרן. אני יודע, ואתה יודע מה, אני אזרוק פה שמות, אתה אל תגיד לי כן או לא, אני יודע, אני דיברתי איתם. היו שם חברת הכנסת מירי רגב, שם עליזה לביא, שתי נשים, אחת חילוניה, אחת דתייה, ככה, הם יצאו ממנו בדמעות. בוא תפצח לנו את סוד הקסם הזה, מה הוא אומר להם? הרי בסך הכל מדובר כאן בבחירה בבן שלו, והם יצאו ממנו עם דמעות, אתה היית שם, תספר לנו איך זה עובד. חז"ל אמרו את התשובה לזה. דברים היוצאים הלב נכנסים אל הלב, וכשהלב עובד אז גם הדמעות יורדות. תראה, מרן, הם ראו את מרן, יהודי במלוא שנותיו, במצב לא הכי בריאותי, אבל צלול וברור, ואומר להם, מסביר להם מה התפקיד של הרבנות, סיפר להם סיפורים על עגונות, ועל תיקים אחרים שהוא ישב, ומסר את נפשו, ושזה כל שאיפתו, והוא סיפר להם על בנו רבי יצחק, הוא ביקש מהם לטובת הרבנות, שהוא מבקש, אז זה עושה, כשאתה רואה אבא, כשאתה רואה יהודי מנהיג כזה, מדבר מתוך ליבו, מתוך כאב ליבו, ולמרות שכמעט כוחות פיזיים לא קיימים, וממשיך הלאה, ועושה, זה מרגש, לא כל אחד זוכה להיות, זו זכות אדירה להיות במעמד כזה, ואחר כך כשמרן מברך אותם, ודרך אגב, היו כל מיני כאלה שיעצו למרן, אולי תבקש שיבטיחו לך, למה אנחנו יודעים את מסע לחצים שיש כאן, שכל אחד מנסה לשכנע, מרן אמר, אני לא אבקש מאף אחד הבטחה. זה נכון שהוא עשה התרת נדרים לכאלה שכבר השביעו אותם למועמדים אחרים? לא, היו שני אנשים, אני לא אכנס לשמות, שאמרו שרב כזה או אחר ביקש לקח מהם תקיעת כף, ושאלו את הרב מבחינה הלכתית מה עושים את זה, והרב עשה להם באמת... צריך לעשות שם לכולם, התרת נדרים קבוצתית, כל אחד הבטיח לכולם כל מיני דברים, אבל תדע מה, אולי דווקא ביום כזה, באמת, עם תחושות כאלה, תדע מה, אני לא אשאל את זה בשמי, ישבתי הבוקר
עם אבישי בן חיים בערוץ 10, היה לו רעיון מדהים עם הרב עובדיה, ושאלו אותו שם, תדע, אנשים ראו את זה, שהם תמיד מדברים כלפי הרב עובדיה, הם רגילים לשמוע אותו אומר המלך או דברים כאלה, ואמרו לו, אנחנו לא מבינים את הקונפליקט. מצד אחד אתה רואה, אמרנו מלך ביפות חזיני עיניך, מצד שני, למתינות הזאת יש גם פנים אחרות, כשפתאום הוא מכנה המלך, או משהו אמר רשע על הרב סתיו. אז איך באמת מסבירים את הקונפליקט הזה לאדם חילוני? נשאל את השאלה הזאת בעדינות. כן, קודם כל אף אחד לא שאל את זה שם. כשהם היו המועמדים שהיו שם, בעלי זכות הבחירה, אף אחד לא שאל את השאלה. דרך אגב, מרן לא אמר את המילה המלך, כן, הרב שלום כהן, נכון. כן, מרן דווקא הסביר מה הוא התכוון. תראו, צריך להבין, אני הסברתי את זה היום ברדיו, באמת התראיינתי אצל אילנה דיין או אצל אלה חסון, שאלו אותי את השאלה הזאת בדיוק כמו שאתה שואל, אבי, איך זה מסתדר? איך זה מסתדר מרן שאתמול דיבר מתוך עם דמעות בעיניים על העגונות, איך שהוא מוריש כאילו כביכול לבנו רבי יצחק את הדרך הרבנית ואומר לו את הדברים האלה, ומצד שני כינויים כאלה. קשה, אמרתי להם, תראו, מרן לא מדבר בשפה הישראלית או שפה תל אביבית שאתם רגילים. יש לו את השפה של בית הכנסת, יש לו את השפה שלפעמים יש, כשאתה מטבל את זה עם פסוקים של חז"ל, עם מאמרים של חז"ל, אז זה נשמע קצת אולי, כשחז"ל אומרים שאם יש, כשאדם הולך על יד הנהר ויש שני צדדים, שני דרכים, ומי שבוחר את הדרך הלא צנועה, למרות שיש לו דרך אחרת נקרא רשע, אז מה אפשר להגיד שחז"ל מקללים? זה לא היה זה. אז כשאמרו לרב עובדיה את הפסק של סתיו לגבי הנושא של בתי קולנוע, שאפשר ללכת ולסגור עיניים, לא לסגור עיניים, כן, אני לא רוצה להיכנס לזה. אז מה, זה נקרא תרי עברי דנהר, שחז"ל קוראים לזה רשע. אז חילוני לא יבין את זה, רשע זה נקרא כאילו אדם רע, אכזר, בעל מידות מושחתות, אבל חז"ל קוראים רשע למי שפוגם בענייני צניעות ויראת שמיים. אז לכן קשה להסביר את זה, זה נכון, אבל מה לעשות, זה השפה של הרבנים שלנו. ואתה לפעמים מנסה אולי בעדינות תגיד לו, אולי הרב ינקוט בשפה אחרת, כדי שלציבור זה יישמע בצורה קצת יותר נעימה, כפי שבאמת הרב עובדיה אוחז, הרי הוא באמת אדם, אפשר לומר, מתון באישיותו כלפי כלל החברה הישראלית. יש לו איזושהי אהבת אדם, אהבת ישראל באשר הוא. אתה רואה שהוא באמת אוהב את האנשים, אנשים שמגיעים אליו נשבים בכיסמו, זה לא סתם הרי. אז אתה מנסה לומר לו, אולי הרב ידבר קצת אחרת? לא, זה לא הסגנון של תלמיד לרב לא מדבר בצורה כזו. בפרט שבואו נראה, הרי אין עוד אדם בעולם הזה שאנחנו מכירים, בעיקר בעולם הרבני ובעולם התורני, שהופיע ודיבר כל כך הרבה וכתב כל כך הרבה כמו מרן. בואו, הרי אנחנו רגילים לגדולי ישראל שכמעט ולא יוצאים. מרן כיתת את רגליו, אין עיר ואין מושב ואין כפר בארץ, כבר למעלה מ-60 שנה, אם לא יותר, כן? ויש לו עשרות אלפים, או אולי אפילו יותר של שיעורים וקלטות ומצולמות, וכל כך הרבה כתובים וספרים. אז הנה פעם בכמה זמן יוצא אמירה כזאת, אבל זה הכוח של מי שיורד מן העם אל העם, כדי לקנות את המון העם. מה פתאום מגיעים המון העם לשיעורים שהוא מדבר על הלכות שבת החמורות, ומגיעים המון העם בגלל לפעמים איזה בדיחה כאן כדי לעורר אותם. אנחנו רואים את זה גם בגמרא, שהמוראים היו אומרים איזה מילתא דבדיחותא. ולפעמים זה נתפס, אבל היום ביום של תקשורת כזו, שכל אחד הוא עיתונאי, וכל אחד יש לו אייפון, וכל אחד קולט כל משפט, אז יש בעיה באמת. אוקיי, אז מה שאתה אומר בעצם, מול הגדלות של הרב עובדיה שמקובלת, אתה יודע מה, הוא הצליח לשכנע ח"כים חילונים ושרים חילוניים, אבל אדם אחד הוא לא הצליח לשכנע, זה את בן טיפוחה ברב עמר. איך אתה מסביר את זה? זה באמת צער גדול מאוד. בשבועיים האחרונים, או בשלושה שבועות, כשהתבררה התמונה יותר ויותר, והעקשנות, וגם כשהתחלנו לקבל מבעלי זכות הצבעה את הטלפונים ואת הלחצים ואת הפגישות ואת האמירות, ואין ספק, אנחנו היינו כאן עדים, חווינו, לא כולם, ניסינו להסתיר את זה כדי למנוע חילול השם, כדי למנוע מחלוקות מיותרות. כבר יצא החוצה, כולם כן, אני זוכר שחברך אריאל אטיאס אמר לנו בתחילת המערכה, בסוף כשהרב יקרא לרב עמר ויגיד לו, הרי הוא לא יסרב, אני לא מעלה על דעתי כזאת סיטואציה, וזה קרה. לצערנו רב, נכון, אף אחד מאיתנו עד אתמול עוד ניסינו, עד אתמול, למרות שהתוצאה הייתה די ברורה, והרבה יועצים פוליטיים אמרו, אבל מה פתאום, בואו ננצח שכולם יראו את האמת. אני ניסיתי עד אתמול, סעדי במרומים, עד אתמול בצהריים עדיין, עם טלפונים לחוץ לארץ ואחרים כדי לנסות למנוע את החילול השם הזה. לצערי לא הצלחנו. מה הניע אותו לזה? אני לא יודע, אתם מכירים אותי לא מהיום, אני לא אכנס לדברים האלה. אני לא רוצה חלילה וחס להחריף את זה, זה כואב לי, זה קורע לי את הלב. הרבה דמעות הוצאתי על הדבר הזה, הרבה מאוד דמעות, לא בכיתי הרבה פעמים, אבל זה ממש הוריד ממני הרבה דמעות. בעיקר כשראיתי את הצער של הרב, כשהרב באמצע הלילה קם,
ובוכה ואומר איך, למה, ולמה עושים לי את זה, ואנשי שלומי. אולי גם בגלל שהם ניסו להפריד גם עם מכתבים ולהגיד זה אריה דרעי, זאת אומרת, הרי הם לא יכלו לתקוף את מרן, אז הם אמרו זה אריה דרעי, ואתה, למרות שפה יש לך ברוך השם, שתקת, וגם עכשיו אתה נמנע מלדבר. אני גם אמשוך. למה? ככה, כיוון יש לי מטרה. לא, כי באמת הציבור לא מבין מה קורה פה, אנשים... מה אני יכול לעשות? אז אני אקבל על זה שכר גם, אני יכול לעשות. אני לא יכול, תשמע, תראה. אני לא חזרתי בחזרה לחיים הציבור. ידעתי שיהיה לי קשה מאוד, האמת שסיפרתי שיהיה כל כך קשה, אבל ידעתי שאני לא הולך לקבל שטיחים אדומים ושפחים רק, אבל אני לא באתי בשביל לעשות מחלוקות. אני אאבק עד כמה שאני יכול כדי לעשות את הצרכים של הציבור שלנו, אבל אני לא אכנס למחלוקות אישיות, ואני לא אגרר, למרות שיש לי המון מה להשיב, המון מה לטעון, אני אמשיך לדבק בגלימתו של העם, ואעשה ככל יכולתי מה שאני יכול. ויש דרך חזרה, יש כאן דרך חזרה, או שבעצם, אני אומר זאת אולי בעדינות, או לא יודע איך שזה יתפרש, יש לנו כאן פרשת אמסלם חדשה, קרע בלתי ניתן לאיחוי. אני לא... מה שמרן יחליט, אנחנו נלך אחר זה. מה שמרן יחליט, אני נלך אחר זה. גדול השלום מבחינתי, אני על עצמי מוכל, כבר אתמול בלילה מחלתי לכל אחד כשהלכתי לישון בלילה, ואני באמת מתכוון לזה, מוכל לכולם. מה שמרן יחליט, ומה שמרן יוצא את מי שמרן יוצא לקרב, אנחנו נקרב, זהו. אז בואו נדבר על הפוליטיקה נטו. הרי זה לא סוד שבתוך ש"ס עצמה היו אנשים שחיכו להפסד שלך, ואני לא אגיד שהם עבדו, אבל הם די ייחלו. הם גם חיכו ליום חמישי, אז היה לנו אחד שרצינו לראיין אותו שבוע שעבר. כן, אמר חכו יום חמישי, אם דרעי יפסיד אני אפתח את הפה. אתה יודע במי מדובר ואתה מתכונן לעשות משהו, שאתה מתכונן להמשיך שיחבטו בך מאחורי הגב? תראה, בוא נגיד ככה, באופן אישי, אני לא יכול למנוע מאף אחד לדבר, אבל מרן מינה אותי לפני כמה חודשים, ומועצת חכמי התורה מינו אותי ליושב ראש ש"ס. זה ברור שזה לא שררה, זה עבדות, אבל זאת עבדות עם סמכות ואחריות. אמרתי, ואני אגיד את זה עכשיו ביתר שאת, כל מי שירצה לשתף פעולה, ובאמת אני אתן לו את מלוא, אני אושיט לו את היד, ואני אשתף אותם. אני לא אתן בשום אופן שבעולם לפגוע במטרות של ש"ס, בחתרנות או בדברים אחרים. מי שלא רוצה לעבוד בשיתוף פעולה, או מי שמצפה, מה פה שציפה למפלה שלי אתמול? זה מפלה שלי חלילה וחס עם אתמול. הצער הגדול למרן, אתם יודעים מה שהיה קורה חלילה וחס? אכילו לשם שהיה קורה לעולם התורה. הרי תראו איזה שמחה אתמול הייתה בהמון העם. אחרי הבחירות הלכתי, היה לי איזה חתונה של פעיל מהפילים שלנו, והלכתי לחתונה בגבעת שאול. השמחה האדירה שלא ראיתי אותה כבר חודשים ארוכים, אצל המון העם הפשוט שהם ראו שהתורה ניצחה, שגדולי ישראל ניצחו, האחדות הזו בין האשכנזים והספרדים, שכל עולם התורה שחוטף כל כך הרבה בחודשים האחרונים, כל כך הרבה חוטף, כל כך הרבה בצער כל העולם התורה. אתמול סוף סוף עלה חיוך קטן על הפנים של כולם, שסוף סוף אפשר לנצח, שכוח התורה מנצח, אפשר לא להתייאש, הקדוש ברוך הוא עוזר. אז את זה מישהו ייחל למפנה כזה דבר, הרי זה לא אנושי, זה נגד הרי דרעי חלילה וחס, זה נגד כולנו. הניצחון של אתמול זה היה ניצחון של חי יעקב, זה היה ניצחון של אבי, זה היה ניצחון של כל מי שעולם התורה חשוב לו. ולכן אני אומר, אני שיבחתי אתמול את מי ששיבחתי, ואמרתי, כל מי ולא שיבחת את מי שלא שיבחת. שמענו את רשימת השבחים. שמעתם ואני דייקתי במה שאמרתי. ואני אומר שוב עכשיו, אני ניסיתי, שיתפתי את כולם, כל מי ואני חייב לומר שכמעט כולם משתפים פעולה, מי שלא ישתף פעולה איתנו ביחד, אז האחריות היא שלו, אני לא אתן ליצור מחנות או קבוצות בתוך ש"ס, זה לא יהיה, הדבר הזה. כולם יצטרכו לשתף פעולה ביחד, מבחינתי הלב פתוח לכולם. אין לי חשבונות מן העבר, אין לי אנשים, כמו שאמרתי מקודם, אין לי אנשים שלי. כשאני עכשיו הולך לרשויות המקומיות, תאמינו לי, חלק גדול מאלה ואני מבין אותם שנפגעים, הם בצדק, אם אני אראה לכם את ההודעות שהם שולחים לי, הלכנו אחריך 20 שנה, חיכינו לך 13 שנים שתחזור, ועכשיו אתה מוציא אותנו מהרשימות. רוב האנשים הם אנשים שכביכול נקראים אנשי דרעי. אני לא עושה חשבונות כאלה, כמו שבבחירות לרבנות הראשית לישראל, לא עשיתי חשבונות, לא של אח ולא של אח, גם בין האחים יש כאלה יותר קרובים אליי או פחות קרובים אליי. עשיתי את רצון מרן, נקודה. מה שמרן רצה, אני הלכתי איתו ביחד. לא עשיתי שום חשבון אישי, גם ברשויות המקומיות וגם בש"ס אני אעשה אותו דבר. מי שישתף פעולה, יהיה לו דלת פתוחה ולב פתוח אצלי. מי שלא ישתף פעולה, אז בוא נדבר רגע, אפרופו רשויות מקומיות. אפרופו רשויות מקומיות, ככה בלי ששמנו לב, השבוע הכריז משה ליאון על מועמדותו בירושלים. אתה יודע מה, יש לנו כאן שאלה
לגבי חברך איווט ליברמן, עתידה לא נשאל מה הסיכויים של משה ליאון, כי אחרי ההצלחה הפנטסטית שלך השבוע, אז כנראה שאתה יודע מה אתה עושה, אבל מסיבה אחרת קצת כואבת הבטן. תראה, איווט הוא אמנם חבר טוב שלך, אבל בסוגיית הגיוס, כן, בוא נזכור שבקדנציה הקודמת, הוא זה שתרפד את מתווה יעלון, עכשיו הוא נמצא בקואליציה שהיא מדירת חרדים, הוא תמך השבוע ברב סתיו, למה ללכת איתו? שאלה טובה. שאלה טובה. קודם כל אני חייב לומר לך שאיווט ליברמן בנושא של הרב סתיו, הוא לא פעל בכלל, הוא לא היה פעיל, אין לו אנשים בגוף הבוחר, וההפך, האנשים של איווט ליברמן עזרו לי מאוד מאוד בנושא של הבחירה של הרב יצחק יוסף, וגם בבחירה של הרב לאו. אבל אני לא אכנס... הוא עזר לרב לאו? האנשים שלו עזרו לי, כן. עזרו לי, כן. עכשיו, לגופו של עניין, תראה, אני... בירושלים, למה משה ליאון פתאום קסם לנו? בוא נסביר לכם, תראו רבותיי. אני מסתכל ירושלים מול עיניי. אני רואה מה היה לנו בקדנציה האחרונה 5 שנים עם ראש עיר חילוני. מה יהיה עוד 5 שנים, כן? כשראש העיר החילוני ימשיך, ומה צפוי לנו, ואני רואה את האופי של ירושלים איך הוא הולך ומשתנה. עכשיו, כשאני צריך להסתכל, האם יש למועמד חרדי סיכוי? האם יש מועמד דתי שיש סיכוי? עכשיו, כשנוצרה הסיטואציה, כל עוד שהיה אפשרות שמועמד חרדי יהיה, אז אדרבה ואדרבה. אבל ברגע שראינו שאורי לופיאנסקי לא יכול לרוץ, ואין מועמדים אחרים שיכולים לנסח, אז מה נשאר? או ללכת עם ברקת, ותאמינו לי שהוא הציע לנו, ניר הציע לי באופן אישי, דברים, דרך שליחים, דברים מפתים מאוד, שהיום מחזקים את מעמדה של ש"ס, אז למה לא בעצם? אז אני אגיד לך למה, כיוון שאם יש הזדמנות, כן, לקחת יהודי שומר תורה ומצוות, יהודי ירא שמיים, יהודי שיכול לאחד את כולנו ביחד, ושצביונה של ירושלים לא יהיה רק גאווה של מופעי תרבות כאלה או אחרים, או מרוץ מכוניות, אלא גם יישמר האופי היהודי של ירושלים, אז למה לא לעשות כזה דבר? אז מה זה משנה לי מהקואליציה? אז מה זה משנה קואליציה כזו או אחרת? אני מסתכל על התוצאה. מה זה משנה? אנחנו בפוליטיקה, אנחנו משתפים פעולה רק אם מישהו מזדהה איתנו אידיאולוגית לגמרי, אז נוצרה כאן סיטואציה שאיווט ליברמן ואנחנו, יש לנו אינטרס משותף בדבר הזה, אז אם התוצאה תהיה שמשה ליאון יהיה ראש עיריית ירושלים, למה לא? טוב, בוא נקווה הרב דרעי שהבחירות בירושלים יהיו מוצלחות כמו הבחירות לרבנות הראשית. עד עכשיו היה לך ככה, היה לך את הסיפור של הדיינים והשופטים של הוועדות, את הסיפור הזה השבוע, נכון? אלו 2 המבחנים, ואת הסיפור של הרשתות. אלו 3 המבחנים שהיו לך מאז שמונית ליושב ראש. כן. שכחתי משהו, יעקב? לא, את הרשתות זאת לא נגמר. לא, כי אני זוכר לפני שבועיים, אמרו לנו כמה מהאנשיך, בואו תבחנו את התוצאות, לא את האמירות שנשמעות מסביב, אז השבוע ראינו את התוצאה הכי משמעותית. אני אתן לכם דוגמה למשל, רק שכל פעם כשאתם גם הייתם מדברים איתי איבדתם חלק דאגה וחלק גם ביקורת, ואני מבין אותה. אמרתי לכם חבר'ה, תסתכלו במבחן התוצאה. למשל, כשאז חתמתי על ההסכם בין הרב ובין חוק אריאל, כן, הסכם אמר אריאל. כן. כן, וקיבלתי המון ביקורת גם מבית אצלנו, ובעיקר מאחותינו יהדות התורה, שלא אהבו את זה ולא הסכימו עם זה ביחד, ואפילו נאמרו דברים קשים. וגם ממכם שמעתי בצדק ביקורת, יחסים, ואני, המבחן של, אני אז אמרתי לכם, תסתכלו בתוצאה, כשהמטרה שלי, וברוך השם שהיא הוסקה, הייתה אחד, למנוע מחוק שטרן לעבור, כיוון שאם חוק שטרן היה עובר, הוא עבר בקריאה טרומית, והיו נכנסים עוד 50 נשים לגוף הבוחר, אתם מבינים שהיום היינו מדברים אנחנו על תוצאה אחרת לגמרי, זה ברור לכולם, נכון? הייתם מקבלים רבנים אחרים לגמרי. זה ברור, וזה ברור לכל אחד אחר. וזה מנע, ההסכם הזה של אריאל, וזה מנע את חוק, כיוון שהם התחייבו, שאם אני אתמוך בדיל הזה של אריאל והרב עמר, הרב אריאל והרב עמר, אז יהיה חוק שטרן יוקפא. לכן אל תסתכלו כל פעם על הצעדים ועל הטקטיקה, יהיה צריך להסתכל על התוצאה. ומבחן התוצאה, ברוך השם, הביא אותנו אתמול, שהיה ניצחון גדול מאוד לעולם התורה ולמרנם ורבנן. אם היום 2 גדולי הדור וזקני הדור יושבים, זה בבני ברק וזה בירושלים, ומאושרים ושמחים ומקבלים את המועמדים הללו וגאים בהם, אז זה ברוך השם. ואם המוני עמך בית ישראל, איפה שהם נמצאים, שמחים בתוצאה הזאת, הלכתי למכולת היום במגדל העמק, ואתה רואה את היהודים הפשוטים, מאושרים, ברוך השם, ניצחנו, הידה נצח, אז זה ניצחון שכבר הרבה זמן לא לנו את החיוך הזה על הפנים. אז בוא נקווה רב אריה שגם במבחנים הבאים יהיה לך ולנו הצלחה, אנחנו מאוד מודים שעלית עליהם רק לשידור. דבר אחרון שמעניין אותי, האם אתה חושב שבעקבות ההצלחה הזאת יש גם מגמה שתסתמן כעת של כניסה לקואליציה, עם כל מתווה קרי והכל? אני לא יודע, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, תאמינו לי. גם כשנסגרת דלת ראשית, הקדוש ברוך הוא פותח לנו חלון וצוהר אחר.
אני מאמין... אבל אתה לא שולל את זה, זאת אומרת, אם תיווצר הקונסטלציה... תראה, התוצאה של אתמול, 68 בול שניהם ביחד, הרי זו תוצאה שאי אפשר להעריך אותה, אי אפשר לתכנן אותה, ואני לא, גם אף אחד גם לא יטען שאותם 68 יצדו לאותם לשניהם ביחד, זה ברור שלא, כן? ובכל זאת את אותו תוצאה. מה הקדוש ברוך הוא משדר לנו בדבר הזה? אומר לנו, רבותיי, תלכו ביחד, תתאחדו ביחד, תעבדו ביחד, ואני אדאג לכם שתקבלו ביחד, שווה בשווה. רגע, תלכו עכשיו ביחד, זו הצהרה שלך גם ברשויות המקומיות? ש"ס ויהדות התורה הולכות ביחד? חד משמעית, איפה שאפשר אנחנו נשתף פעולה, איפה שטוב, איפה שזה, ומבחינתי, בשמחה רבה אנחנו נלך ביחד, והם יודעים את זה, עם יהדות התורה מלוכדת בעזרת השם, נלך עם כולם ביחד. תודה רבה לך וערב טוב. זה הכל. ערב טוב. ערב טוב.